שלום וברוכים הבאים לאתר כותבים שיר. האתר כותבים שיר הינו אתר המציע את שירותיו ללא עלות. כן, כן, שמעתם נכון, ללא אותיות קטנות, חינם. אשר נתחיל? אז נניח שיש לכם שירים שכתבתם, או כמה כאלו שמתחבאים בתוך המגירה, זה הזמן להוציא אותם החוצה ולהציג אותם בפני אלפי מבצעים ותיקים וחדשים כאחד, אשר מבקרים באתר מדי יום. אז איך זה עובד? נרשמים לאתר, יוצרים דף יוזר אישי, מעלים תמונה, פרטים אישיים, והכי חשוב, לא לשכוח את השירים. בדף היוזר תוכלו לראות את מספר הצפיות בשיר, את מספר הלייקים שקיבלתם, וכמה סימנו בכוכב את השיר שלכם. כמו כן, באתר תוכלו למצוא מאמרים בנושא כתיבה ומוזיקה, פינות וארגון שבועיות, תוכנית רדיו שבה ינוגנו השירים שלכם. יחד עם זו, תינתן לכם ההזדמנות לשלוח את היצירה שלכם למבצעים מפורסמים שמחפשים שירים ללא עלות, חינם. שיהיה בהצלחה מצוות אתר כותבים שיר.